חי זה לא משהו אחר? אם אתה אומר אני חי, פירושו אני לא משהו אחר. פירושו חסר לי משהו. מה אתה עושה להגיד? לא, אם להיות אלוהים כמו שבן אדם הוא, נגיד עם הגולים, בן אדם עושה את גולים, כאילו מרגיש כאילו, הוא מצליח להרגיש יותר שהוא אלוהים. אז למה לפעמים הוא רוצה את הבול הזה ולא את הבול הזה? יש בן אדם, כשבן אדם קונה רכב חדש הוא מרגיש טוב, נכון? אז למה כשהוא קונה, למה בן אדם לפעמים, שאם הגלגל ככה הוא נהנה יותר, והגלגל ככה הוא נהנה פחות, למה? זה לפי, איך זה עובד, אבל איך המנגנון עובד, איך זה? למה הגלגל הזה אתה מרגיש אחדות, והגלגל הזה אתה לא מרגיש אחדות? איזה גלגל, של מה? של הרכב נגיד, נגיד שאתה נהנה לקנות רכב חדש, נגיד. אז למה אם הרכב הוא בצורה כזאת אתה נהנה יותר בצורה, ולמה פתאום אחרי שנה אתה אומר לא, אני רוצה צורה אחרת? למה זה שנה עדפות, בקיצור? כי לא יש לי למציאות. במה זה תלוי? זה תלוי. אבל אז הוא כבר לא צריך לקנות את הרכב, הוא יכול להגיד טוב לי גם בלי הרכב. נכון. מה שאנחנו מנסים לעשות, זה לנסות להבין את החוקיות של הטוב והרע. הסתכלות זה אמירה. הוא אין גלי אתגלל לנו בזה. אז אני אתן לך את זה. השאלה היא בעצם, כל הזמן היא נתקעת בסופו של דבר, למה אתה מעדיף צורה כזאת עם צורה אחרת? השאלה היא לא צורה, זה כמו החנות של כמו המוקר. למה יש שינויים בכלל? חנות של כל צורה. שינויים. אבל זה כמו אקסיומה שיש שינויים, תמיד יש שינויים. שנייה, תתרכזו את הזאת. למה יש שינויים? בן אדם שואל את עצמו, למה אני רוצה להרגיש טוב? במקום לשאול את עצמך למה אני רוצה להרגיש טוב, תשאל את עצמך למה בכלל אני מרגיש משהו. במקום לשאול את עצמך למה אני מרגיש משהו, תשאל את עצמך למה בכלל משהו קורה. כאילו, לך עוד צעד אחד אחורה. כי נגיד שתמצא את התשובה לשאלה למה אתה מרגיש טוב, אבל עכשיו, האם זה מסביר את כל המקרים בעולם, ולמה השם איזו אחת? מסיבה אחרת. טוב, אז בוא ננסה למצוא את הסיבה הראשונה של כל הסיבות. יש בסוף סיבה אחת, שיהיה סיבה של כל הסיבות. למה השם איזו אחת, ולמה אתה מרגיש טוב, ולמה יום אחד אתה מרגיש טוב ככה, יש את כל האירועים, יש בסוף סיבה אחת. אתה צריך לחפש את הסיבה אחת. במקום לחפש למה אני מרגיש טוב, תנסה לברר למה בכלל דברים קורים. ויש פרק שלם בספר, בין הכי ארוכים, שנקרא למה דברים קורים. עכשיו, הסבר ארוך. עכשיו, למה דברים קורים? אז אתה חוקר, למה דברים קורים? למה דברים קורים? בסוף אתה אומר, שאלה יותר פנימית. אבל מה זה, בוא ננסה להבין, מה זה דברים קורים? מה קורים? מה זה שינויים? צורות של מקום וזמן. ואז אתה בסוף מגיע לשאלה, אבל לא יכול להיות שדברים קורים. מהשאלה למה אני מרגיש טוב, למה דברים קורים, הגעת הרגע, לא יכול להיות שדברים קורים. איך הגעת לזה? כי אם אתה מבין שהמהות היא אחת, אז איך יכול להיות שמהמהות אחת דברים קורים? לא יכול להיות שדברים קורים, דברים לא יכולים לקרות, כי המהות היא אחת, אז איך המהות אחת יכול להיות, יכולים דברים לקרות? למה יש נפרדות? כן, לא, אבל למה יש נפרדות? לא במקום של למה אלוהים בראת העולם, במקום שלא יכול להיות שיהיה נפרדות. פספסת. לא, פה כבר אני כבר לא קולט. נכון, למה? כי פה כבר עברנו שלב שאין לי כאילו איפה לתפוס, איפה לאחר. כי אתה לא מכיר את המושגים האלה, אנחנו פשוט דיברנו על עשרות פעמים פעם, עכשיו שנייה. ואז אתה עובר לשאלה, אבל לא יכול להיות שדברים קורים, כי המהות היא אחת, והמהות אחת איך דברים יקרו, אז אתה מתעמק בזה עוד, אז אתה מבין שאין שאלה. כי המהות היא אחת עם הצורות, ואז אין שאלה למה דברים קורים. אתה בסוף מבין שאין הבדל בין המהות לבין התשובה. אז מה, רגע, שנייה, אז יש פה שתי פרספקטיבות. תשובה אחת לשאלה, יש פה שתי תשובות. שאלה, בוא נשאל ככה, למה בן אדם יום אחד רוצה רכב כזה ויום אחד רכב אחר, ואחד אחר לא רוצה בכלל רכב, למה? שתי תשובות. תשובה ראשונה אמיתית אומרת, תדע לך שהכל אחד ואין שאלה. גם זה קיים, גם זה לא קיים, זה מעולם לא השתנה, זה מעולם לא השתנה, זה תמיד משתנה, זה תמיד לא משתנה, זה אחד ואין שאלה. זו התשובה הראשונה. וכל תשובה אחרת שלא ניתן, תמיד תוכל לשאול, ולמה זה ככה? כל תשובה אחרת, חוץ מהתשובה שזה אחד ושאין שינויים, תמיד, ולמה זה ככה? ולמה זה ככה? ולמה זה? ולמה? תמיד, ולמה? התשובה הבסיסית ביותר, תבין, אין הבדל. אם אתה מבין, דוגמה, נגיד בן אדם רוצה את הרכב הזה, ולא רוצה את הרכב הזה. עכשיו, אתה אומר, למה הוא רוצה את זה ולא רוצה את זה? אבל אם היית בתודעה שזה חלק מהחדר, ובו זמנית זה בגודל של החדר, של העולם, של היקום, אם היית מבין את זה, אז גם לא, אז היית מבין שכשהוא אומר, אני רוצה את הרכב הזה ואני לא רוצה את הרכב הזה, הוא בעצם רוצה את אותו דבר.
כי אם כל דבר הוא בגודל אינסופי, אז אין שום הבדל בין שום דבר לשום דבר. אז אם אין שום הבדל בין שום דבר לשום דבר, אז גם השאלה שלנו רוצה את זה ולא רוצה את זה. זה כמו להיות בחנות בגדים, שכל החולצות בצבע צהוב, ומישהו לוקח חולצה, ואתה אומר, רגע, למה הוא לוקח את זה ולא אחד אחר? מה זאת אומרת? זה אותו אחד. נכון? וכמו נגיד שתשאלי, למה הוא מחזיק את הכוס ככה ולא ככה? כי זה אותו דבר. זאת אומרת, לא, אבל זה לא אותו דבר. זה כמו נגיד שמישהו אומר, אני לא רוצה את הרכב האדום, אני רוצה את הרכב הכחול. זאת אומרת, למה הוא רוצה? אבל אין הבדל, זה אותו אחד. מה זאת אומרת, זה אותו אחד, אבל זה כחול וזה אדום. לא, זה אותו צבע. מה זאת אומרת, זה אותו צבע, אבל זה שניים שונים. זה שניים, זה נפרדות. לא, זה אחדות. אם היית פתוחה ב-100% שאין הבדל בין צהוב לכחול לשחור, זה אין צבעים, אז לא שייך לשאול למה הוא רוצה צהוב ולא כחול. כי זה אותו צבע. מה זאת אומרת, למה הוא רוצה? אז אתה אומר, רגע, למה הוא שינה? אבל אין הבדל בין שינה ללא שינה. בוא נגיד שעכשיו... רגע, רגע, זאת התשובה השורשית. וממנו, בצמצומים, יש הרבה הסברים למה אתה רוצה. כי מה שאתה באמת רוצה זה להיזכר בכך שאתה אלוהים, ובכל פעם ההיזכרות מתלבשת לך בצורה אחרת. פעם אחת אתה נזכר שאתה אלוהים באמצעות, שנגיד למה בן אדם נגיד רוצה בול מסוים, שהוא עושה בולים, למה הוא רוצה? כי הבול הזה יותר מיוחד. ואז הוא אומר, אם אני השגתי את הבול הזה שהוא מיוחד, כנראה שאני מיוחד. אתה אלוהים. ואז הוא מגיע לגיל יותר מבוגר, והוא אומר, עזוב, זה שאני אוסף בולים זה לא מיוחד. זאת אומרת שהבולים גרמו לך להפסיק לחוות שאתה אלוהים מיוחד. זאת אומרת שחוויית האלוהים כל פעם מתלבשת לך בצורה אחרת. עכשיו, ולמה כל פעם מתלבשת לך בצורה אחרת? לא. ולמה התחדשות? ולמה משתנה? תשובה זה אחד, אין שאלה. למה אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה? כי אלוהים כל פעם משתקף עליך בצורה אחרת. כל חוויה וחוויה בעולם היא איכשהו מזכירה לך את האחד. כל חוויה. כל דבר. תמיד אתה נזכר בזה שזה אחד, אבל למה אני פעם נזכר בזה ופעם נזכר בזה? ולמה זה? כי כל פעם זה משתנה אצלך. פעם אתה נזכר. זה הכל אסוציאטיבי. פעם אתה חושב שזה אחד, שזה מזכיר לך יותר טוב את האחד. אתה, נגיד לדוגמה, הדתיים שלא עומדים בצפירה, הם חווים שהם יותר קרובים לאלוהים, בגלל שהם נגד אלה שכופרים באלוהים. אלה שעומדים בצפירה ונהנים, הוא אומר, אני יותר קרוב למציאות, אני לא כמו הדתיים שזה, אני יותר מחובר למציאות, אני יותר אחד עם המציאות, אני יותר מודע לעצמי. איפה שההזדהות יותר כאילו... איפה שאתה מתחווה שאתה אחד עם הכל. איפה שאתה חווה ניגוד אינטרסים, איפה שאתה חווה שאין קונפליקט. ומה קורה אם אני כאילו... רגע, אבל התשובה לשאלה למה הרצונות משתנים, האמיתית זה שהם לא משתנים. השאלה למה הכוס נמצאת פה ולא נמצאת פה, היא שמצד אמת היא נמצאת גם פה וגם פה. זה מה ששאלתי לך, למה הצורה הזאת היא דווקא ולא צורה אחרת? השאלה. מה קורה אם עכשיו אתה תבוא לרבי, או למישהו חכם, תשאל אותו, אתה חכם? כן, למה הכוס נמצאת פה ולא שם? הוא ייתן לך תשובה, ולמה זה ככה? ולמה זה ככה? כל מה שהוא נותן לך תשובה, ולמה זה ככה? אז הוא יגרש אותך. יגרש אותך, אבל אז הוא גירש אותך עם אישור שהוא לא חכם. למה גירש, אבל אתה לא חכם. אתה רוצה לדעת את האמת למה זה פה ולא פה? תשובה, אתה פוזל. מצד האמת זה גם פה וגם פה. עכשיו תשאר רגע, ולמה אני פוזל? אתה רוצה את האמת, אתה לא פוזל. אתה חושב שאתה פוזל. אתה גם רואה את זה כך. אבל ישר מוכן. לא, אני מדבר על העיקרון. תבין שזה אחד. אתה אומר, מה זאת אומרת אחד? אבל הנה זה פה וזה לא פה. לא, זה אחד. אבל איך אחד? אבל הנה זה פה ולא פה. אני כבר רוצה להגיד, אני רוצה כאילו זה. אם עכשיו בוא נגיד, אני כאילו מסחק בעצמי, אני נכנס לקטע של משחק, ואני כאילו מלביש שכל הדברים, כמו שאמרת, זה חנות עם חולצה צהובה. לא משנה אם אני רוצה לראות טלוויזיה, לא משנה את זה. זה הכל אותו דבר. תראה, חולצה צהובה, חולצה צהובה. חולצה, כן, אני כבר לא אפקר, זה משחק, כי אני מופקת. מה קורה לרצון שלך? ואז פתאום אני כאילו מתחיל, אני כאילו, אני חש את זה כרגע, שבאיזשהו מקום אני לא זז. נכון, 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 נכון. אני לא זז. אבל אז טוב לך איפה שאתה. נכון. כי אין לך רצון, אתה מאבד את הרצון לשנות. זאת אומרת, אני כאילו באיזשהו, אני צריך לקבל את ההבנה שזה הכל אותו דבר. אבל כשהכלב ינשוך אותך, הוא יזכיר לך שאתה רק מדמיין שזה אחד. בסדר, אבל לפחות אני כאילו הסגרפתי באיזושהי... בסדר, גם, גם, נכון, נכון, נכון. אבל אף על פי כן, בסוף צריך גם וגם. בסדר. שכשהכלב ינשור אותך, שלא תגיד זה אחד. לא, אתה תגיד לא, זה לא טוב שהוא נשך אותי ואתה תחפש שזה אחד. אתה? לאיפה התקרבת? התקרבת לשיגעון אחר, התקרבת לנפרדות אחרת.
אתה אומר, כן, אני לאט לאט מבין יותר טוב שזה אחד. נפרדות אחידה. אבל זה גם נפרדות, זה גם לא אמת. רגע, בספר זה נקרא נפרדות של שקר. אתה מנסה להגיע למצב שהכל יראה לך אחד. אבל זה גם לא התכלית. כי אתה עוד פעם בנפרדות. אתה אומר, לא, אני לא יכול להיות באחדות. אני לא יכול בנפרדות, אני רוצה את הכל אחד. אני רוצה שתגיע לאחד שבו אתה גם אומר זה שונה מזה וגם עם אחד. עכשיו, זה אתה לא יכול לדמיין. כי כל דבר שאתה דמיין, אתה בעצם עושה, אתה לא סתם. כן, אבל השאלה שלי, אם עכשיו אני יודע שזה לא אחד. גם אני רואה שזה טלוויזיה, אם כאן רואה שזה טלוויזיה וזה ספר. אבל אם עכשיו אני כאילו עושה את ההפוך, אני אומר זה אותו דבר. כי אומר, זה איכות הצורה וזה אבל לא, אני רוצה שתגיע למצב שתגיד זה וזה שונה, ובו זמנית אין הבדל ביניהם בכלל. אני יכול להגיד את זה אינטלקטואלית. אז מה, אני צריך כאילו לחוות את זה? 24/7. אתה לא יכול להבין את זה גם של השתמלת, כי זה שני... לא, אני יכול להבין שזה וזה, כאילו... בו זמנית. יש לי את ההבנה, כאילו, עוד לא שונה, מה? שבסופו של דבר... אתה אמרת, אתה לא יכול? שמעת משפט כזה? אתה לא יכול להבין את זה? שמעתי משהו? לא, לא יכול להבין. גם אם אמרת, חזרת בך. לא משנה, לא משנה מה אמרת, אין לו יכול. לא. אין לו יכול, יש לו... לא, שמעת אינטלקטואלית, הוא אמר את זה בכמה זמנים. לא, אל תתפוס את המילה שאמרתי, תבין כאילו את הקונספט. כמה שבאתי להגיד, אל תכניס במשפט, אתה לא יכול. לא יודע מה אמרת, אל תכניס את הלא יכול הזה. תודה. הבנו? גם כן.